אני אריאל, ובטח אתם שואלים את עצמכם מה אני עושה פה. ראיתם באינטרנט תופעה מוזרה של אנשים ששופכים על עצמם דלי עם מים? ביל גייטס, מרק צוקרברג כבר עשו את זה, ועוד הרבה מפורסמים אחרים. מה עומד מאחורי זה? הרעיון הוא פשוט. העמותה לניוון שרירים האמריקאית החליטה לצאת ביוזמה שתעודד את ההכרה של המחלה, וכן תעודד תרומות. נורא פשוט. האתגר הוא כזה, מעמידים אתכם לאתגר, אתם צריכים תוך 24 שעות לשפוך על עצמכם דלי מים, דלי מי קרח יותר נכון, או לתרום $100 ומעלה לעמותה. אף אחד לא העמיד אותי לאתגר, אבל החלטתי שאני אעשה את שניהם. אני גם אתרום וגם אשפוך על עצמי דלי עם קרח. לפני שאני עושה את זה אני מעמיד 3 מועמדים, אני אאתגר 3 אנשים באתגר הזה. אותם 3 אנשים כזכור יש להם 24 שעות לענות על זה. אז הבן אדם הראשון הוא גלעד בן עטיה, השותף העסקי. הבן אדם השני ככה קצת יותר מפורסם, ואני מקווה שיצליח למצוא איזה 2 דקות פנויות ביומיים הקרובים, או יותר נכון ב-24 שעות הקרובות, אני ככה לעמוד באתגר. אני חושב שאתם מכירים אותו, ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. בואו נראה אם הוא יעמוד באתגר. והבן אדם השלישי, טוב, 2 הראשונים גברים, בואו נאתגר גם אישה. אז חשבתי, זו ישראלית מפורסמת ככה שכולם יכירו. מה האופציות שלנו? אתם יודעים מה? בר רפאלי. בואו נראה גם מי תעמוד באתגר, וזאת המשימה שלכם ברשת, להביא אותם לאתגר. ויאללה, אני אניח את המיקרופון בצד ואשפוך על עצמי קצת קרח.